השאלה של קשר בין האג'נדה הביטחונית, מדינית, שטחים פלסטינאים, ובין האג'נדה הפנימית, הכלכלית-חברתית, היא שאלה שתמיד מטרידה בהקשר הישראלי, והיא אולי השאלה הכי חשובה בשביל התנועה הזאת, וגם בשביל התנועה שעוסקת בעניינים של השלום, נקרא לזה, של היחסים עם הפלסטינאים. התשובה היא לא פשוטה. התנועה הזאת קמה והכריזה ועשתה כל הזמן הכל בשביל להגיד, אנחנו מטפלים רק בעניינים של צדק חברתי, של כלכלה וחברה, של בעיות פנימיות נקרא להם, רגע ישראליות פנימיות. וכל האג'נדה החיצונית שהיא בוערת, שהיא חיה, שהיא גם פגעה במחאה באיזשהו קטע כשהיה תקרית גדולה בדרום. אי אפשר להתעלם ממנה. וספטמבר יבוא, והפלסטינאים ילכו לאום, ככה זה נראה היום בוודאות. ואי אפשר לדעת מה בדיוק יקרה, בוודאי יהיו הפגנות, אני לא יודע כמה גדולות, האם תהיה אלימות, אי אפשר לדעת, אבל האג'נדות האלה הן שתיהן חיות אחת על יד השנייה, ואני שייך לאלה שחושבים שיש קשר ביניהם, לא שחייבים לקשר ביניהם, אבל יש קשר ביניהם בשביל אנשים שחיים פה. אפשר לדבר על צדק חברתי בישראל, ולא לדבר על ההיבטים של הצדק הלא חברתי, הצדק נקרא לו, שקשור לסכסוך. אי אפשר לחשוב שאנחנו נוכל באמת להקדיש הרבה מאוד משאבים כדי לטפל בשאלות של צדק חברתי, ובאותו זמן אנחנו נמשיך להיות במלחמה שלוקחת משאבים עצומים, מלחמה מול הפלסטינאים ובעצם מול כל העולם הערבי. אלה לא שאלות מנותקות. המחאה עד עכשיו הצליחה ובנתה חלק מההצלחה שלה על זה שאומרה אנחנו לא עוסקים בעניינים האלה, למרות שזה די ברור שהאג'נדה של נורמליות באיזשהו מובן, שהמחאה דחפה נורמליות במובן הפנימי, החיים הישראלים, הוא מאיים מאוד על מי ששולטים בשיח הביטחוני בישראל כבר עשרות שנים. זה לא פלא שהמתנחלים והימין בכלל נבהלו מהמחאה, ניסו קצת להתחבר אליה, ניסו קצת להשתמש בה, באו אפילו לרוטשילד ולכל מיני מקומות ואמרו גם אנחנו רוצים צדק חברתי, אבל זה לא שלהם וזה מאיים עליהם. למה זה מאיים עליהם? כי אם הציבור הישראלי הגדול יוצא באמת לפתור את השאלות הכלכליות חברתיות, הוא יבין שהוא צריך גם לטפל בשאלה של הסכסוך, נקרא לה כך.